למנצח מזמור לדוד, יענך אדוני ביום צרה. לסביבך השם אלוהי יעקב, ישלח עזרך מקודש ומציון יסעדך. יזכור כל מנוחתך ועבודתך את שנשאת. ייתן לך חלבבך וכל עצתך ימלא. נרננה בישועתך ובשם אלוהינו נדגול. ימלא אדוני כל משאלותיך, אתה ידעתי כי הושיע אדוני משחו, יענהו משמי קודשו. לגבורות יש הימינו, אלה ברכב ואלה בסוסים, ואנחנו בשם אדוני אלוהינו נזכיר. המה קרו ונפלו, ואנחנו קמנו ונתעודד. אדוני הושיע, המלך יעננו ביום קוראנו. שלושה פסוקים מהזוהר הקדוש, שהאור של רבי שמעון התחיל להתגלה בכל העולם. אלא, אחי תנא, כד זכאין שגיאו בעלמא, הקדוש ברוך הוא חדר ומשתבח בהו. לתנינן כד שערי זכה בעלמא, והשתכח בה, כביכול עטיל, שלמה בעלמה, וכל עלמה מלבחה בגיניה, והטיל שלמה בפמליה שלמעלה. מנה לאן תכתיב, אוי יחזק במעזה יעשה שלום לי, שלום יעשה לי. טרין שלמין אמא יחה, אלא יעשה לי שלום, ואשרי את אחר ונובע, שלום יעשה לי, לבנבחן אבהן.